אתם מאזינים לפודקאסט מבית חכימה, סיפורים ורוח מחכמי המזרח. מגישים שרה בק וחכם חזי כהן. הסיפור שלנו היום מתחיל כמו שהיו צריכים כנראה להתחיל כל הסיפורים שלנו. מריבה בבית הכנסת. נכון, נכון. בית כנסת הוא מקום שבו גם רבים. מה לעשות, שני יהודים צריכים על מה לדבר. כל כך חשוב לכולם שרבים. כן. נכון. והסיפור שלנו מספר על ירושלים של החידה. הרב חיים יוסף דוד אזולאי, המאה ה-18, שדר ידוע וחשוב, פוסק הלכה משמעותי. ובבית הכנסת שלוש מריבות, והמריבות מתנגזות הרבה סביב הקריאה בתורה. בעל הקורא לפעמים טועה, ואז צועקים לו, והוא צועק חזרה, ומתחילה מריבה, ובלגן גדול בבית הכנסת בשבת. אתם הגברים כאלה מצחיקים, על מה אתם רבים? בעזרת נשים יש שיחות אחרות לגמרי. אוקיי, יותר עמוקות. ניגשים המתפללים אל החידה, ואומרים לו, תשמע כבוד הרב, אנחנו מבקשים לנקד את הספר תורה. ספר תורה... ואז לא היו בעיות ולא היו מריבות. צריך לדעת שספר תורה כתוב בצורה הכי קמאית שיש, על קלף עם נוצה או קנה בדיו, אות-אות, הוא לא מודפס, הוא גם לא מנוקד. ממילא, אם הקורא לא קרה נכון, זה די טבעי שהוא יפספס, אלא אם כן הוא רהוט ובאמת ידען גדול, ומציעים לנקד את התורה ולחסוך את המריבות, ככה לא יהיו מחלוקות בבית הכנסת. החידה חושב קצת ואומר להם, תראו, ספר תורה חייב להיות לא מנוקד. שואלים אותו, מתפעלים, אבל למה? זה יפתור את כל הבעיות. והוא אומר להם, תראו, את האותיות הלא מנוקדות, ברגע שמשהו לא מנוקד, אפשר לקרוא אותו בדרכים שונות. זה אולי בעייתי בקריאה בתורה, אבל זה חשוב מאוד כדי לאפשר לתורה לומר דברים נפלאים בפרשנויות שונות של אפשרויות קריאה שונות של התורה. התורה היא תורת אינסוף, והניקוד יחסום אותה. מקסים, באמת סיפור ומסר ממש ממש מקסים. אתה יודע, הרבה פעמים, בעיקר במה שקשור לדברים דתיים או יהודים, אנחנו רוצים סימני קריאה. נכון. והחידה משאיר את זה בתור חידה. נכון. שצריך לפרש. כלומר, לסגור את הטקסט, זאת חוכמה קטנה. להשאיר אותה פתוח, להשאיר את הטקסט פתוח, כן, לפעמים זה אולי גרום למריבות, אבל זה הכרחי וקריטי, נכון. כדי שהתורה הזאת תהיה תורת אינסוף. נכון. כדי שהיא תתאים לכל דור ודור, כדי שהיא תתאים לכל אדם ואדם. נכון. ואני חושב שיש פה קודם כל איזושהי הבנה של צריך להבחין בין הטקס לבין החיים. בטקס צריך בסוף לסגור משהו. יש ניקוד, הוא לא כתוב אבל הוא מחייב, כולם יודעים אותו, ואם יש טעות צריך לתקן. אבל הטקס הוא רק הרגע שבו אני נזכר בכתוב. החיים מחייבים פתיחה של הכתוב. אפשרויות נוספות שגלומות בתוך הטקסט מאפשרות לתורה להיות תורת חיים. אין סוף וחיים הולכים ביחד. כי ככל שאני סוגר, זה יותר קל לי, אבל אני אותם ואני הופך להיות לא רלוונטי. עכשיו, הוא יכול היה לענות תשובה הלכתית. אפשר היה לענות, אסור לנקד את התורה, כך כתוב בהלכה. אבל הוא רוצה לומר לקהל שלו, שלא רק שזה אסור, אלא זה פספוס של דבר מאוד עמוק בתוך הדבר הזה של התורה, ודווקא העובדה שהתורה היא אינסוף, זה מה שהופך אותה באמת להיות משמעותית, האפשרויות הגלומות בה, והאפשרויות שהוא אפילו לא צפה בעצמו, הוא חי במאה ה-18, והקריאות החדשות מתאפשרות, כשמשהו לא מנוקד, שאין סימני קריאה, שיש בעצם כמה אפשרויות, ואפשרויות שאפילו אתה לא מדמיין. סיפור נהדר, תודה רבה חכם חזי כהן. תודה רבה שרה. האזנתם לחכימה, סיפורים ורוח מחכמי המזרח. פודקאסטים נוספים תמצאו באתר חכימה, מבית מתח, בתמיכת משרד החינוך, קרן אביחי ומשרד ירושלים ומורשת.